לכולם. ערב טוב לחבריי הטובים, חברי הכנסת. סליחה, אני מבקש לא להפריע. אנחנו מארחים אתכם, אתם אורחים כאן. אנחנו קוראות לכולם לא לבחור בבית היהודי הגזעני והחשוב שמסרב לתת לנו את הזכויות שלנו שמגיעות לנו מתוקף, לא, שיש לכם סרטון שלם שיורד היום הלסביות ועל הזכות שלנו. אתה אומר לי שאני צריכה לשמור כללי הנימוסים? אתם בכנסת אומרים כל היום אמירות הומופוביות? אנחנו לא נהיה מנומסות יותר, אנחנו לא נהיה מנומסות, אנחנו נעמוד בו ונבוא לאיזה כנס שלנו. תודה רבה שאתם לא עצים ילדים. אתם לא עצים ילדים. אתם לא עצים ילדים, ברוך השם. אתם לא עצים ילדים. יש לנו את הגיזים בגלל ילדים.